תמונה נדירה במשחקי מכבי תל אביב, מושבים פנויים לרוב. ואלה האוהדים האמיתיים של מכבי תל אביב, ששומרים אמונים לקבוצה גם אחרי שני הפסדים בשבוע שחלף. המפונקים לא נמצאים כאן, ויש להם סיבות. ההפסד לצפרירים, אם תרצו, גם ההפסד ליובנטוס, וחוץ מזה, הערב, החורף חזר. עכשיו פולוקרוב, לאו נימני, עכשיו קלינגר, שלח חופשי שם בצד שמאל, עכשיו ז'אנו בא לסגור אותו. מי מגיע ראשון אל הכדור הזה? שלח. יש שם הכשלה, וזו בעיטה חופשית לזכותה של מכבי תל אביב, ולמזלו של ז'אנו ההכשלה מחוץ למלבן. מסירה טובה מאוד של נימני, שולחת את הכדור הזה לעברו של שלח, והנה עכשיו הכניסה של ז'אנו והנפילה של שלח. כולם דרוכים בתוך הרחבה לקראת הבעיטה הזו של זוהר. הנה הבעיטה אל השאר, וזה מספיק! 1-0 למכבי תל אביב! זוהר הימר על הבעיטה לשאר ופגע. דקה 26, מכבי תל אביב 1, מכבי נתניה 0. בואו ונראה שוב איך זוהר עוקף את החומה ומוצא את הפרצה בין סקעת השחקנים אל תוך הרשת. הנה הכדור המסובב שמכניע את בלדב. שמחה מאופקת ביציעים. עמית לוי איבד את הכדור לדען, ועכשיו זהו בוארון. עמית לוי לוחץ אותו, גם זוהר ואבי כהן שם, יוצאים מזה יפה. שלומי דען עכשיו, שמעון מנחם ביקש, שמעון מנחם קיבל. מה הוא יעשה? למרכז לעברו של פקר, קלינגר התערב, ונימני הוריד את זה לעברו של שלח. מכבי תל אביב משתחררת בקלות. עכשיו שוב נימני, לא ראינו ממנו שום דבר עד עכשיו מנימני. ועכשיו הכדור מגיע למליקה, שולח את זה לעברו של זוהר, זוהר בתוך הרחבה, תראו איזה כניסה יפה של זוהר, ביתה, וזה נפתי! 2-0! השני של איציק זוהר! יופי של מהלך של מכבי תל אביב! אנחנו 10 דקות לפני סתום המחצית הראשונה, זוהר כובש את השני שלו. הוא קיבל יופי של מסירה, משאיר את בן דוב מאחור, מגיע לזווית בעיטה קשה מאוד, אבל מאמר על הפינה הנגדית, ושוב הוא פוגע בין הרגליים של בלדב, הכדור ברשת. קורן לא מצליח, ושוב הכחולים של מכבי תל אביב עם עמית לוי. מוצא את שלח חופשי באגף השמאלי, נימני לידו, דריק במרכז, גם עמית לוי. הנה ההקשתה, כדור מגיע עכשיו לעמית לוי, מוציא את זה החוצה. קלינגר, מסירה למרכז. תראו את הבעיטה הזו של נימני בידיים של בלדב. יופי נימני. בואו נראה פעם נוספת הניסיון הווירטואוזי הזה של נימני שמוצא את בלדב במקום. ג'אנו יכול להחזיר למנחם, זה מה שהוא עושה, יקבל את זה בחזרה. לא, מנחם מחפש אופציה אחרת. כדור אצל שלומי דהן, יצא למצוא לפקר, לא יצא. הכדור הגיע לאבי כהן. מכבי תל אביב עכשיו יוצאת קדימה. יבנות גם בהתקפה של מכבי תל אביב. עכשיו המסירה הזו של עמית לוי משאירה את מליקה במצב מצוין, זה חייב להיות השלישי, כן! 3-0 למכבי תל אביב, מאיר מליקה, דקה 52, טעות חמורה בהגנה של מכבי נתניה, מליקה מקבל את המתנה, ומליקה מפקיע את השלישי. הנה הכדור המצוין שנשלח למליקה מול בלדב, אין לו בעיות. מכבי תל אביב 3, נתניה 0. עכשיו הכדור אצל קלינגר, הצד השני של החופשי. הנה הכדור מורחק על ידי בן דוב, אבל אין אף צהוב במחצית המגרש של מכבי תל אביב. רוב הרוב יוצא מחוץ ל-16 כדי למצוא לשימון. נימני, או לא קרוב. עכשיו עמית לוי, קלינגר, נימני, הצד השני שלה. אבל נימני מוצא עכשיו טוב מאוד את קלינגר. קלינגר פותח בצד ימין, והכדור עכשיו מגיע לאבי כהן, מצב מצוין, בעיטה, וזה ברשת! 4-0!
60, מכבי תל אביב 4, מכבי נתניה 0, שער מספר 11 לאבי כהן אחרי הטעות הזו של שלומי דהן, אבי כהן מול בן דוב, ברגל שמאל מכניע את בלעדיו, הרביעי של מכבי תל אביב. שוב איבוד כדור של נתניה וזהו קלינגר. עכשיו לשלח, אבי נימני, מכבי תל אביב רוצה עוד. נימני מול פקר, עמית לוי, עכשיו קלינגר, אבי כהן כבר קדימה, תראו את המסירה ש... לא, ועכשיו אבי כהן למרכז, והכדור בעיניים של בלעדיו. אבי כהן שוב ושוב פורץ מן האגף, גם עכשיו הוא היה פנוי כדי לקבל את המסירה מקלינגר, זריק ומניקה המתינו, אבל הכדור נעדף לידיים של בלעדיו. אלפון עדף, שימונו, לשאלה. שימון מנחם נסה לנער מעליו את שימונוב, נתקל בשלח, כדור החוץ של נתניה, שלח נפגע בתיקול הזה. עכשיו תראו את הכניסה של שלח אל הכדור, ותוך כדי כך מנחם דורך על רגלו של שלח. רוני לוי, בוארון מתערב שם שלח בזמן, נימני, היה טובה של נימני מול בוארון, נוטה את זוהר, מליקה בצד שמאל, מליקה חותך למרכז, והנה הכדור הולך אליו, כל הדרך מליקה, ובלעדיו בודד. כמעט החמישי, לולי הרגל של בלעדיו שהייתה בדרך. ועכשיו תראו את אוברוב, לאן הוא יוצא, משעמם לבחור, ושולח את הכדור הזה החוצה. הנה ההזדמנות של מליקה לכבוש את החמישי במשחק, אבל הרגל של בלעדיו עוזרת. מכבי נתניה מבצעת את החילוף השני שלה. קלינגר, נימני, כדור ארוך שוב משוגר למליקה במטרה שינסה את המהירות שלו. עדיין מליקה עם הכדור, איזו הטעיה יפה, מסירה למרכז, יופי! ויש שם כדור 21 מטרים, לא! כך פוסק שיינר, שלזכותו יאמר שהוא היה קרוב מאוד, אבל נראה לי שהייתה שם מכשלה ברורה על אבי כהן, אנחנו מיד נבדוק את זה בהילוך החוזר. האם היה שם כדור עונשין מ-11 מטרים? קודם לכן, בואו ותיהנו מהתרגיל הנפלא הזה של מליקה על אלון חלפון. עכשיו, איזה יופי, ומליקה משחרר את הכדור למרכז, ושם קורן בא עם אבי כהן, וקורן מפיל את אבי כהן מאחור. אין ספק, כדור עונשין מ-11 מטרים. דקה 77, חילוק שני במכבי תל אביב, אמיר תורג'מן במקומו של כובש שני השערים הראשונים, איציק זוהר. נימני, נימני מסתבך, וזה יכול לעלות למכבי תל אביב בשער חובה, זה היה קרוב. זהו חזק של צחי תייר, זאת אומרת ששחקני שתי הקבוצות כבר ממתינים לשריקת הסיום. עכשיו ז'אנו מסתבך ומעבד את הכדור לנימני, נימני לתורג'מן, מסירה טובה מאוד של תורג'מן, וזהו עמית לוי למרכז, תורג'מן, וזה בחוץ. ההזדמנות של תורג'מן להיות חתום על החמישי למכבי תל אביב, אבל הנגיחה שלו משגרת את הכדור החוצה. הנה ההגבהה היפה של עמית לוי, תורג'מן לא מכוסה, אבל לא מוצא את המסגרת. איציק זוהר, שמעתם שבני יהודה ניצחו, והעובדה הזו הכניסה אתכם ללחץ? כן, למעשה שמענו שבני יהודה ניצחו עוד לפני המשחק, אבל לא הייתי אומר שתכניס אותנו ללחץ, אלא עושה לנו המון מוטיבציה, ידענו שאנחנו חייבים לנצח, בלי שום קשר לבני יהודה, ועשינו את זה בצורה משכנעת היום. איך אתה מסביר את העובדה שהיית טוב במחצית הראשונה, במחצית השנייה נעלמת ואפילו הוחלפת? החילוק שלי למעשה היה בשביל לנוח לקראת יום שלישי בגמר, כלומר בגביעה, ואברהם החליט ככה, ואני חושב שגם ב-4-0 שמרו על האישית ולא הרפה ממני את השמירה האישית. עשיתי המון תנועה בחצי הראשון, עשיתי המון מעצמי, וזה התבטא בחצי השני, אז החילוק עוד פעם על מנת לתת לי לנוח, לא בגלל שהייתי חלש.